בולריה, מתוך האלבום החדש של צונאמי קורטט, הישראלים. בואו נשמע עוד קטע אחד מתוך האלבום היפהפה הזה, והנה מדרום ספרד, והמוסיקת הפלמנקו והבולריה, נעבור אל אתיופיה, ותזטה, כך נקרא הקטע הבא. Mm-hmm.
והסקסופון הזה מטפס, עולה ויורד ומתפתל במעלה ובמורד לסולם התזטה האתיופי. והגיטר היפהפייה הזאת כמובן, של עמית גולדברג. וכל החברים לצונמי קוורטט. אנחנו נשמע עוד מהם, אלה שני קטעים מתוך האלבום החדש, חדש. רדיו מונדו, מוזיקה מהעולם, עם משה מורד.